בואו תדע להתארגן לארוחת שישי. היום לא היה בית ספר, כל הארץ, כן, כי באיראן עם כל מה שהיה. טוב, אז עכשיו אני התקלחתי, הסתרקתי. טוב, אני רואה לכם מה לבשתי. שמתי ג'ינס כזה, וחולצה מזרה. יש לה סט, אבל פשוט חרשתי עליו, אז אני רוצה לגוון. טוב, אז נתאפר בסוף, כי יש לנו עוד הרבה זמן. טוב, אז אני באמת די מסדר קצת את החדר שלי, לא שהוא כל כך מבולגן, יש לי כמה דברים לפנות פשוט מהמיטה. ואני אתקן אתכם, אני הולכת לסבתא שלי. היום הרבה, כאילו, יש לי דודים שקצת מפחדים, אז לא, כנראה שלא יצאו, או שבגלל שזה היה בבוקר, ואמרו שכולם להישאר בבית וזה. אז, ועכשיו כבר לא, אז כנראה שהם יבואו. בא לי היום להריח טוב, ותקשיבו, מה ששמתי את הבושם הזה, כל מקום שהלכתי אמרו לי שיש לי ריח טוב. וכאילו בהתחלה חשבתי, לא, זה לא נראה לי בגלל זה. אבל כאילו אמרתי, אולי חפפתי וזה, אבל שמתי את זה אחרי זה עוד יום, והשמיעו לי עוד פעם, ועוד יום, ואז אמרתי שזה הבושם הזה. הוא מאוד יקר, אז אני לא אקנה אותו עוד פעם, אבל הוא ממש טוב, ממליצה עליו. אני אשים קרם גוף ואת הבושם הזה. לבית ספר אני שמה פסמים מסקרה, יש לי מלא פסמים מסקרה. הם הוציאו בושם חדש שאני הולכת לקנות אותו, כנראה שמעתם. כבר ערכתי אותו ובחרתי מה אני רוצה לקנות, פשוט לא קניתי אותו באותו יום. וגם יש לי את הבושם הזה מזרה, שאני לא יודעת אם הוא טוב, כי הוא כאילו מזרה, אבל יש לו ריח מצוין, וכאילו הרבה קונים משם פסמים, אז כאילו אולי זה טוב, אין לי מושג. טוב, אני אלך היום על הכחול, יש לי גם מעקב עבודה. אז יש לי פה קרם ידיים, אני אשתמש רק בקרם גוף, כי מי מריח לי את הידיים. טוב, אני מתחילה לשים, אני בדרך כלל רק אומרת, אני לא שמה קרם גוף, רק לפעמים ארוחות ערב, שיהיה לי ריח טוב. אני לא יודעת, לי שזה לא עושה תחושה נעימה כל כך, אולי זה טוב, אולי זה לא טוב לגוף, אין לי מושג. מה שבטוח זה עושה ריח טוב. טוב, שמתי רק על הידיים ועל הצוואר, נשאר לי. טוב, אז לא שמתי על הרגליים, מי מריח לי את הרגליים? וגם כאילו, אם יש לי כבר על הידיים את הקרם הזה. בואו, קרם גוף זה על כל הגוף, גם על הידיים, גם על הפנים. אגב, בעיקר כחולה, בא לי, כאילו, זה לא בא לי, תחושה, בא עם זה, קרם ידיים כזה, כאילו זה סט כזה כחול, וכזה לאמבטיה, קצף לאמבטיה. אני משתמשת פה רק בקרם ידיים ובקרם גוף, כאילו, למרות שזה ריק, אני לא יודעת מי השתמשתי בזה, אולי אני. טוב, כנראה שהשתמשתי בזה הכי הרבה. טוב, אוקיי, את הבושם אני אשים בסוף כדי שישמר לי כמה שיותר זמן. אולי פשוט לכל הפסמים יש ריחות ממש טובים, פשוט זה ממש עמיד. אז אולי אני אשים את זה עכשיו, עדיף פשוט לפני שאני יוצאת. טוב, אני שמה דאודורנט, עדיף לשים לפני שיוצאים, לא לפני שיוצאים, לפני שיוצאים מהאמבטיה. הנה, לפני שיוצאים מהאמבטיה, אבל לא נורא. ביי. טוב, שמתי. אני גם צריכה לקנות ספרי, נראה לי שזה יותר נוח. כאילו, וזה גם קצת מגעיל, אבל זה נשמר לי יותר זמן. כאילו ספרי זה רק חומר. אוקיי, נסדר את החדר. אני דקה בודקת מתי יוצאים, כי השעה עכשיו, אפשר להגיד עכשיו 6 אפשר להגיד, כי עוד 6 דקות. אני אראה לכם פשוט מה אני צריכה לסדר. אני לא יודעת אם זה נקרא ולוג התארגנות. זה גם חלק מההתארגנות, נכון? כן. טוב, אז מה שאני צריכה לסדר את המיטה עם משהו מבוגנת. כאילו יש לי כאן את המגבת כי יצאתי מהאמבטיה, ואת הבגדים האלה שהיה לי עוד אפשרות כאילו מה ללבוש. אני אראה לכם. או את החולצה הזאת והג'ינס הזה, או את הסט הזה, כאילו בעיניי קצת ילדותי, אז כן, בחרתי את זה. כאילו אמא שלי בחרה, בחירה טובה. טוב, אז כמו שאמרתי, המיטה שלי מבוגנת, צריכה לסדר, למרות שכאילו היום הולכת לשמוע עוד רגע, לא משנה. טוב, נראה לי שזה מספיק מסדר לכמה דקות, כאילו לכמה שעות, די.
טוב, אני אחזיר את המגבת ואקפל את הבדים ואחזיר את המסריק. אני עוד מעט עושה מיקובר חדש, לא למעלה, למעלה יפה בעיניים, לא למטה, זה מופגן לי לעין. טוב, ביי, בינתיים, לא לתמיד. שכחתי. אוקיי, לפני הכל, לא עבר דקה. אני פתאום רואה שהשיער שלי מתחיל להתייבש. אוקיי, דבר ראשון, שהשיער שלי מתחיל להתייבש זה סימן ממש לא טוב, כי הוא עומד להתנפח. וכדי שהוא לא יתנפח, אני צריכה לשים מלא קרמים, וזה עדיין לא עוזר. לא נורא, צריך לנצל את זה שבוע טוב, אחרת זה אבוד מהר. הנה, זה כבר מתחיל להתייבש, אימא'לה, זה מצב חירום. טוב, לפני ששמים את כל הדברים, אי אפשר. טוב, יש לי כמה דברים פה בארון כאן, אבל ממש קצת. נראה מה יש לי פה. טוב, אין לי פה שום קרם, הכל שמתי שם, צריכה להחזיר. אוקיי, השארתי את זה קצת רטוב מדי, אוי לא. טוב, סליחה שזה פתוח, אני כבר הולכת לסגור. טוב, למי שזה מפריע אני אסגור. בבקשה. אוקיי, עכשיו אפשר להתחיל. יש לי פה את זה ואת זה. אוקיי, נתחיל מזה. נו, שמן ארגן. שמן מסקרה. אפשר לראות. זה לא עובד לי ככה, אז כאילו אני עושה ככה. שמה הרבה. אוקיי, שמים את זה לרוב מתחת, כאילו, ואז כאילו, בלי כאילו. זה לא כאילו. ואת מה שנשאר שמים כאילו די. מושלם. טוב, עכשיו קרם לחוט, זה הכי חשוב, זה והשמן, קודם כל את מה שחשוב. שמים כמות כזאתי, לא כל רגע, בצד אחד כמות כזאתי, כן, כאילו לא יודעת אם אני מתמצנת, אבל זה מה שמספיק לשיער שלי, כל אחד ממה ששלו, יש כאלה שבכלל צריכים. טוב, עכשיו לאזור הבא, ואז מה שנשאר משתיים. זה מסופר פארם. יש לזה כמה צבעים, אני לא יודעת מה ההבדל. טוב, יש לי כאן טלטל, אני שונאת אותו. כאילו כל שיער חלק, פתאום טלטל. זה הקטע בשיער גלי, יש כאלה שיער גלי יפה, שזה כאילו בקבוקים כזה חצי. אצלי זה לא ככה, זה חלק, פתאום טלטל, פתאום, באמצע החיים טלטל. יש לי יום של טלטלים, יש לי יום כזה ויש לי יום חצי-חצי. הרוב חצי-חצי וזה מזעזע. אוקיי. יש לי פה מסכה לשיער שעוד רגע נגמרת לי ואני מתה על זה. גם השפריצר של זה לא טוב. לא הבנתי, כאילו, למה הכל גרוע אצלי? כל מה שאני קונה יוצא לא טוב. כאילו, תראו איך זה יוצא לי. בדרך כלל זה יוצא כזה שפריצר וזה. זה יוצא כמו קקי. סליחה, על הביטוי. וואי, אנחנו כבר על 8. עוד רגע 9 דקות, כאילו. לא תכנתי. לא קפצים, וואי. זה יוצא לי ככה, זה אמור לצאת שפריצר ככה על השיער, אבל בגלל שזה לא יוצא לי ככה, זה יוצא לי כמו קקה, אז... כן, הבנים. רק תדעו שאני ממש משקיעה בעריכה, זה לוקח לי הרבה זמן. אז כאילו, לא, אני אגיד לכם מה התאריך, כנראה שיקח לי הרבה זמן לעלות את זה. כאילו, תראו איך זה כזה בא, פתאום ככה, פתאום מחשמל. ושם, יש לנו דקה לסרטון. זה יהיה חלק 2. כאילו, וואט? כמה חפרתי. סליחה, באמת שחפרתי. יש כאלה שאוהבים חפרות, יש כאלה שלא. כנראה מי שאוהב כבר דירגה לסרטון. אז כאילו, אם אתם רוצים חלק 2 שאני מתאפרת ושמה בושם, שיעבור לשם. ביי יוש. עוד רגע. לא שמתי את זה. גם את זה. נו. ביי. ביי.